אז מה כוכבים? כאן היום אביאל בעוד ספורט חדש, מקווה שתהנו על הבנתי. לא משחק בוול סטארס, שכחתי להתחיל. הוא תפס אותי. הוא מנסה להגיע לזה, לשלט גביעים. ביי. אתגר הזאת גם קרא לסר. טוב, אכלה אותי בשבילה. נראה לי כל שנעשה ריידי ואני רוצה להגיע. יאללה, נשים פה עכשיו עוד פעם ריידי. הופה, סוף סוף הוא התחיל. וואי, יש פה שחקנים לא רעים. גריף. עדיין גריף לא כזה חלש, הוא חזק. בהתחלה חשבתי שהוא חלש. הוא חזק. דינמייק, הוא יהרוג אותי בסוף. אני קופץ עליו. יאללה, נמאס. בוא לפה נתראה. כבר אני מחליף את האתגרים הזאת. אתגר. אני הכי מעניין אותי מאוד. אני נשים אותה. אני עושה נוקאוט. זה המוד שאני הכי אוהב. הופה, התחיל. פשוט אני מת עליה כי לא כל שנייה מורה. 1, 2, 3. למי אני אעשה פה פול בוקס? תני? עד בפול בוקס. טוב, היית בפול בוקס. אותי תמיד שבפול בוקס. פגעתי. יש לי מקומות פורץ את עצמי. פול בוקס. היא פשוט בפול בוקס. ניצחתי. 85 HP. יאללה. סלמת. פול בוקס. את האמת שאני עשיתי פה הכל. ידעתי. יודעים מה אני אמשיך איתה. יאללה, שמתי ריידי. יש לנו את ספייק. כבר טוב יש להם את לו ואת קולד ופה. יש לי משהו בשיח, ידעתי, הבנתי. לא, אותי, למה, מה אני עשיתי? למה את פורצת? תוק אותה, רוג אותך, מה זה? טוב, מסתבר שכן. ספרייק, אל תמות. סומכים עליך. אתה מחזיק עכשיו קבוצה שלמה. לא, תרגיע אותו. טוב, לא נורא. הכל טוב. הנה, בטח הולך למות. טעות שלי. מה?
נעשה לנו פול... עזוב. איפה הוא? לא, אמא. עכשיו הייתה... כן, אני עכשיו סוחב את הקבוצה שלי בקיצר. זוז. תודה רבה. אוי די. ביי. נעשה לו פול בוקס בקיצר. אין, אני יכולה לאן ללכת, אחינוס. מישהו פה בפול בוקס. יאללה, ממשיכים. יאללה, בואו. עכשיו לא רק יבוא עליי. אני הדמות הכי טובה פה בקיצר. אנחנו לא הכי טובה. מה? לא, התחמק. פוקו הרגע עכשיו את שלי, זה משהו חדש. פוקו נהיה סקין טוב? או שאני חושב? אף ממני כבר לא. גם אתה. זה פוקו עצבן. לא, עד שהמקפצה הזאת קופצת. אתה לא חסקין, אני עושה איתה. המשך איתה. די כבר, למה תמיד צוחק את הקבוצה שלי? ג'ינו נגד ג'ינו. 6. יש שביתה. לא למות. די. ציפורים האלה לא הפסיקו? מסכנה. מסכנה, טובה, אתה גם טוב. תרגיע טוב. לא היה קשה. תעמוד במשך. אין קבוצה כזאת טובה. אני פשוט יצא לאחד פול בוקס. אני ככה רוצים שתקבלו ככה, מה אני יכול? הנה עוד פעם, פול בוקס. טוב רציתם, לא אני, די. תצאו. באמת. איפה? נראה לי הוא כאן. הגעתי. אויה! יש. ג'ינו, זוזי! ג'ינו שלם קרוב אבל. למה יש לי כזאת קבוצה גרועה? לא בא לי לראות אפילו את ההפסדים. וואי. טוב, מקס אין זה פרנק. יאללה. זה הרגע היה. טוב, ניצחנו טכנית. אני לא קורא את זה. או יא צמצמת. עוד צמצמת. וואי, פייפר מטורפת. אבל אין לי אותה. צערי רב. לא. די. נמשיך את הסרטון או לא? טוב, נראה לי אני אשאר.
ומקווה מאוד שנהיה ביי.